נשאר בין 20 והזמן חלף זמן שלא נגע בפניו זמן בלעדיו הוא עבד בחולות היום לא שם רק עכשיו אפשר לדבר רגע אליו אז כתבת יומה נשאר מכתב ואתה צוחק מן הדף על המדף יורם תגיד לי אתה חבר שכמותך מה עושים עם אותך עם זיכרון היותך ועם השכחה כי אם הזמן זה נשכח ישן שב ונפתח יורם תגיד לי אתה מה עושים עם חבר שכמותך שלא שם ולא פה שהיה ואינו ובכל זאת ישנו שנשאר בין 20